רגע, מהבית, התחלתי כן. לצלם סרטון. אנחנו בתחרות מציאת פטריית רעל. יש פה את אופיר, יש פה את יובל. אריק הוא השופט כנראה, לא יודעת על מה התקן הוא. מי שמוצא את הפטריה הראשון ושם אותה בפח, כל המסלול עד לפח, הוא בעצם הזוכה, אלוף הפטריות, ומקבל ממני ממתק. יאללה, צאו לדרך. אריק, הם יוצאים לדרך, בואו נלווה אותם. להגיד לכם חמקה? אבירם? אחרי כמה זמן אני אגיד לכם. לא הבנתי למה שניכם הולכים באותה דרך. תפצלו, תפצלו כוחות. עזוב אדם איתנו, נדרוך עליה וזהו. על מה? יש פה תחרות של מציאת פטריית רעל, הם עם כפפות. קחו אחת מהשנייה בבקשה. היא מתקרבת אליי. כן. זהו, זהו. להתקרב, אני לא יודעת מה שמצפת. לא הבנתי למה אתם הולכים אחד אחרי השני. תפצלו כוחות. תראה, הם לא מסוגלים להתפרד. תגידי חמקה. חמקה. תגידי. חמקה.